בתרגיל השלישי במאגר נתונה סדרה חשבונית בת 13 איברים, n שווה 13, וסכום איברי הסדרה הוא 351. זה אומר S13 בעצם, אני אכתוב את זה כאן למי שנוח לו לכתוב את זה ככה. הפרש הסדרה הוא הפעם שבר, D שווה ל-2.5. וסעיף א' אומר לי מה האיבר הראשון, סעיף ב' מה האיבר האחרון. האיבר האחרון זה בעצם A13. אז אני כרגיל, אנחנו באותה נוסחה רגילה שעבדנו עד עכשיו, זה Sn שווה ל-n חלקי 2, סוגריים, פעמיים A1, ועוד n מינוס 1 כפול ה-d. אני סתם מציב שוב 351 שווה ל-13 חלקי 2, סוגריים, פעמיים A1, ועוד 13 פחות 1 זה 12, כפול 2.5. אז כאן אני יודע ש12 כפול 2.5 הם למעשה 30, ו13 חלקי 2 זה 6.5. אני כרגיל מחלק פה במקדם הזה, זה מקדם בעצם, מקדם 6.5. אז 351 חלקי 6.5, 54, שווה למה שבתוך הסוגריים, פעמיים A1 ועוד 30. מעביר את ה-30 לצד השני, יוצא לי 54 פחות 30 שווה לפעמיים A1. זה אומר ש-24 שווה לפעמיים A1. חלק במקדם 2, יוצא לי ש-A1 שווה 12. זה היה סעיף א'. סעיף ב' כמו קודם, אני בעצם צריך לחשב את A13, אז אני ישר כותב A1 ועוד 12D. 12 דילוגים. מ-1 ל-13 אני צריך 12 דילוגים. 12D. ואז A13 שווה ל-12, שזה ה-A1 שמצאנו פה, ועוד 12 כפול ה-D שלנו, שהוא מהנתונים 2.5. אז שוב, 12 כפול 2.5 זה 30, וקיבלתי ש-13 שווה 12 ועוד 30 הם 42.